אפשר להעמיד פנים שאנחנו אזרחים מן השורה עד ש... במדינת ישראל מבחינה רשמית, למיעוט הערבי הפלסטיני אין זהות לאומית. אנחנו מדברים על כיבוש, על אפליה, על הדרה, על השתקה. וכל מחאה מהרחוב הפלסטיני מתקבלת באלימות ואפילו ברצח. אוקטובר 2000 הייתה החלטה של ההנהגה הפלסטינית ללכת לאינתיפאדה שנייה. עכשיו אנחנו רואים החלטות של אנשים באופן אינדיבידואלי, שהמדיניות של ממשלת נתניהו והממשלות שהיו לפניה הביאו את האנשים לייאוש מלא, ויש כל מיני פעולות פרטניות של בן אדם פה ובן אדם שם. אוקטובר 2000 חידד את ההבנה שלנו שאנחנו חלק מאותו העם, וגם אחרי זה התחיל כל השימוש בכלל במילה פלסטינים כדי לתאר את הזהות שלנו. גם היום אנחנו, חלק מההפגנות הם בהזדהות עם מה שקורה בירושלים ובגדה, ובכלל זה מדובר בסוגיה פלסטינית כללית. מה שנשאל דומה מאורעות 2000 זה הדיכוי של השלטון, דיכוי של הממשלות מאז 2000 ועד עכשיו. מה שנשאר דומה זה האי שוויון שהתחיל גם לפני 2000 והמשיך עד ימינו. ממשלת ישראל מנסה לתאר את האירועים האחרונים כאילו הם התחילו עכשיו וכאילו הם קשורים רק לאל-אקצא, ואני חושבת שבמקום הזה גם ההנהגה הפלסטינית עשתה טעות שהיא חיזקה את הקו הזה. בעיניי הר הבית אל-אקצא לא בסכנה. אני חושבת שבקעת הירדן בסכנה, אני חושבת שהכפרים הבלתי מוכרים בנגב בסכנה, אני חושבת שסוסיה בסכנה ולא אל-אקצא, ואני אומרת את זה בצורה הכי בוטה שיש, והסוגיה היא לא הר הבית ולא ירושלים, ואני יודעת שזה מקום קדוש והוא מאוד רגיש והוא מאוד נפיץ, בעיני מוסלמים רבים, בעיני פלסטינים רבים, כי הוא פשוט מנקז אליו את כל המתחים, אבל הוא לא האישיו. מבחינתי, הקונפליקט הישראלי-פלסטיני כיום הוא לא דתי, וגם אף פעם לא היה דתי. רוב הצעירים שיוצאים לבצע את הפעולות הרצחניות ביהודים, זה צעירים ממזרח ירושלים, שהם חיים בייאוש מוחלט, ולייאוש הזה יש גורמים ויש היסטוריה ומחזקים אותו כל הזמן, ומבחינתם כבר מוות או חיים זה אותו דבר. זה שילד בן 13-14 יוצא להפגנה ומידי אבנים, או רודף אחרי ילד בן 12 יהודי ודוקר אותו, זה אומר שילד פלסטיני בן 12 בעצם קם בבוקר ואין לו מה להפסיד, שזה הדבר הכי מסוכן. היחס של המדינה כלפי הפלסטינים, אזרחי המדינה, הוא יחס של כלפי אויבים. אנחנו לא נחשבים אזרחים מן השורה. אפשר להעמיד פנים שאנחנו אזרחים מן השורה עד שיש איזשהו נקודת סי בסכסוך הלאומי שקיים כאן, ואז אנחנו מיד חוזרים לקטגוריה של אויבים. כל הזמן מדברים על חברי כנסת הערבים שמסיתים את הרחוב הפלסטיני, הרחוב הפלסטיני במדינת ישראל, ואף אחד לא מדבר על ההסתה של, אנחנו נתחיל מראש הממשלה ועד אחרון הח"כים בכנסת, על איך מסיתים את הרחוב הישראלי, הרחוב היהודי נגד הפלסטינים בתוך מדינת ישראל. אנחנו סוג של הכריזו עונת ציד על הפלסטינים, שרים בממשלה וראשי ערים ואנשים במשטרה הורו ליהודים או הרשו ליהודים לצוד אותנו מתי שבא להם, איך שבא להם, וההנהגה שלנו לא יודעת מה להגיד על זה, כי הוא אומר את הדברים הרגילים. הפתרון הפוליטי שאנחנו צריכים לשאוף אליו צריך גם לראות כיצד זה פותר את הבעיה של היהודים שנמצאים פה בארץ. הפתרון צריך להיות כולל לכולם, שוויוני ודמוקרטי לכולם, לא רק ל... הערבים הפלסטינים שנמצאים פה כאוכלוסייה הילידית, הפתרון גם צריכים לקחת בחשבון את היהודים שנמצאים פה.